הנה. תאפס את החתירה, רגע שנראה שזה מתאפס פה. סבבה. טוב, אתה יכול לבוא לעשות הצגה. סבבה. יש? כן. יונתן מסין, קרוספיט בת ים, אימונה רפאי 26-2. אוקיי. נתחיל מהמוט? כן. וואי, זה לא מוט טוב. רגע. נכון. אל תצא מהפריים. פשוט כי המספר שם של המשקל לא רואים אותו טוב, זה הכל. טוב, אני רואה את זה. אז בואו נציג בינתיים את הפלטות. ושיר תביא לך מוט זה. אני בא. סבבה. תראי לי את זה. אוקיי, רגע. דבר 20 קילו. יופי. פלטה של 20. פלטה של 10. תזיז את הפלטה הזאת. עוד פלטה של 10. פלטה של 5. פלטה של 2.5 ופלטה של 1.25. עושים עוד משהו חוץ מה-20? לא. פלטה של 20. עשר. עשר. 5. 2.5. 1.25. 500 גרם, 500 גרם, 500 גרם, 500 גרם, 250 גרם. רגע, איפה הכדור? 20 ליברות. מטר. מלמעלה. 3. מכשיר של קונספט מאופס ומסונכרן עם האפליקציה. הנה ספורטאי. תזיזי משם את הארגזים, שימי אותם שם צמוד לקיר. רגע, שים את הכדור מתחת לקו, מתחת לאדום. אוקיי. שמתי על 10 שניות קאונטדאון, אבל פתאום זה 3, אז תגיד לי. אוקיי, אתה תיקח את המוט קצת לשם. יופי, ואת כל הפלטות לכאן. חיים שלי, תעזרי לו רגע. לא, את אלה לא היית צריכה להזיז, תחזירי אותם איפה שהם היו. אבל שלא יפיל עליהם את המוט. הוא לא הפיל עליהם את המוט. עוד. אתה יכול גם לקחת את כל זה קצת אחורה. לא צריך, סבבה. רגע, למה אתה עומד איפה שאתה עומד עכשיו? אוקיי, סבבה. אז אתה עומד עם הגב לכדור, נכון? אוקיי. תעמוד עם הגב לכדור. כשאני אגיד לך, אחרי הספירה תפעילי לו את המוזיקה. טוב, רק אתה רוצה להגיד לי אסטרטגיה לפני שאנחנו מתחילים? 30, 15, 15. 12, 8. טוב, אני סופר לך? אוקיי, תפגע מעל הקו. אוקיי? יוני, בהצלחה. אנחנו מתחילים בעוד 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
2, 1, גו. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 10, זמנים! זמנים! דקה ו10 שניות. דקה וחצי. דקה 40. מה אתה עושה? מה באת לעשות? 2 דקות. כן? 2:15. שתיים וחצי דקות. שתיים 48. 2:50. שלוש דקות. 1, 2, 3, 4, תמשיך ככה, ריכוז, 5 מעולה גבוה, 6 מעולה, 7, עוד 3, לא לעשות טעויות, עוד, תמיד 2, עוד 2, עוד 1, יופי, 7 למכשיר, 3:25. 7 למכשיר, שימו ידיים, תפוס תקות, סוף תתחיל לעבוד, קדימה, תתחיל לעבוד, תרשום, תכנס לקצב לאט לאט, תוריד רגע דופק, יופי, יופי, ארבע דקות עברו. נשמר אותו ואנחנו נרצה עוד מעט להגביל. נשמר אותו. 4.5 דקות. יותר רגליים, רגליים. מעולה, 20 קלוריות בדקה, מעולה. 4:40. להמשיך להקריא ככה? תמשיך. לא לעשות את זה, לא לעשות.
5 דקות עברו. חמש וחצי דקות. טוב מאוד. הלאה, עוד. בחצי הדרך, let's go. עוצמה, לא, אל תמנע לי. עוד לא למנוע. קדימה, עבוד. פתח עיניים. אני רוצה מבט של רעל בעיניים. קדימה. תעשה פרצוף כועס. קדימה. 6 דקות עברו. let's go, חזק. עבוד. יותר מהר. לא צריך לסבול אותה. עוד קצת, אבל אני לא צריך לקיים בראש. אתה תסיים לפני הזמן, גם יהיה לך הרבה זמן לנוח. קדימה. לא רואה את החלוריות. לא, רק בקצב, זה. לא, כן. לא, זה לא זה. לא יודע. עוד. כן, בקצב טוב. זה הקצב, עוד. 6 וחצי דקות עברו. הלאה, יוני עוד. יאללה, יוני, יש לך את זה. לא לדאוג. הלאה. קדימה. 20 קלוריות אחרונות זה ספרינט. כן? קדימה, תדביק קדנס. קדימה, 20 קלוריות אחרונות. קדימה. אנחנו על 7 דקות. תלחץ את זה. קדימה. אנחנו מסיימים את זה ב8 ויש לנו דקה יותר לנוח. כן? קדימה, חזק! קדימה! עוד! 10 קלוריות אחרונות, קדימה! תן! עוד עוצמה! תן לי עוד עוצמה! קדימה! אתה מסיים את זה, קדימה! 7 וחצי דקות, יאללה. ספרינט. קדימה, יוני, קדימה! סיים! עוד! ככה! עוד! כל חתירת קלוריה! קדימה, עוד נשיכה קטנה! מעולה. 7:50. 7:50 זה היה. 7:50 הרווחת דקה מנוחה. שב שם אחורה, לך לארגזים, שב שם, אל תזוז. מה לא? מסונכרן. הדופק? הדופק לא מעניין. לא, סתם. זמנים! 8:40. סליחה. קום! 8:55. אנחנו ב9 דקות. זו אותו. תן לי בממות הזה עכשיו. קטן עליך. תרים כמה פתים קדימה ותיכנס בביטחון. זה סתם משקל, זה חימום. זה רק לחימום, רק לקבל ביטחון. יאללה, לא לרחם על עצמך, יאללה. זאת כניסה כיפית. תעשה אותה. כמה זמן? זמנים. 9:40. להביא לך מים? שמעו. להביא מים? צריך
חיים? 10 דקות עברו. זה יקל עליך המשקל הזה. כנס! כנס! אולי תוריד את המד דופק? 80? לא לזוז, לא לצאת לשם. לא לצאת לשם. רק באמצע. אנחנו על 10. יוני, תוריד קצת ישבן, אל תעמוד רק מהדף. 10:40. כנס מהר. אתה לא צריך חגורה על 80. כנס כבר, אתה מבזבז לעצמך הזמן. כנס עכשיו, קדימה, תהיה נחוש. תתעורר, יוני, קדימה. תתעורר! יופי, מה זה שטויות? 11 ו10 שניות. זה היה קל רצח. מהר. 11 וחצי. תעשה רק להתקיים את זה. תעמוד, תסתכל. תפיקס. כמה זמן? 12 דקות, סליחה. תעמוד. תהיה מרוכז. כנס. יוני, זה בראש שלך. כנס. 12:40. אתה רוצה את זה או להתחיל מה-15? בוא נתחיל 106. 106. טוב, יוני, עכשיו תקשיב אליי. מה שאני רוצה לראות ממך זה במשיכה. אני לא ראיתי עד עכשיו התפוצצות. אני רוצה לראות התפוצצות במשיכה ואיך תתכנס עוד בטעות. אוקיי, תראו. 13 דקות ו15 שניות. התפוצצות! יאללה, let's go, אתה בסוף, let's go. קדימה. תוריד השוואה, נפתח על זה, אני רוצה לעלות, עלייה מהירה. כן, עלה, לא, תנשום, let's go. עלה. 13:45. מה לשים? טוב. יש לי חדשות בשבילך, הרמת 107 וחצי עכשיו. אנחנו על 14 דקות. יאללה. 14 ו20. אפשר עוד קצת לנוח. לא. 14 וחצי. בואי קצת הצידה. מרפקים, יוני. רק מרפקים למעלה, קדימה. 14:40. קדימה. כנס עוד 3, 2, 1,
עבודה יפה. אתה מכבה את הוידאו. שתל אותי, נוסעים לי. אוקיי. הרמה המוצלחת הייתה עם הפלטה הזאת, עשירייה, עוד עשירייה, 20, שתי הפלטות האלה, זאת חמישייה שלא הצלחנו איתה, ופה יש לנו עשירייה, 20. לא, הוא רצה 106, שמתי לו 107 וחצי. פאק, זה האימון הכי קשה. פאק. וואו, בוא נרקים. אגב, סתם אמרתי לך שהפלים לא היה כבד ביחס לסיבולת שלפני. מה הייתם רואים לעשות? להגיד לך את האמת? זה לא היה יותר פאק.